היי, כאן אוהד אביעד מחברת אינפוריום מובייל. בסרטון הקודם עסקנו באפקטיביות השיווקית שיפיק עבורך השימוש ב-SMS. למעשה, עסק שמטפח את מערכת היחסים עם הלקוחות שלו הוא עסק שנידון להצלחה. כעת, ברצוני להציג בפניך טקטיקה שיווקית שתמקסם את הרווחים שלך בכל חודש קלנדרי. הטקטיקה נקראת מבצע החודש. בכל חודש נכנסים לעסק שלנו לקוחות שהביעו עניין במוצר או בשירות שלנו, התלבטו ולבסוף לא רכשו, ומכאן שמאמצי המחירה שלנו עלו בתוהו. הסיבות לכך עשויות להיות רבות ומגוונות. לעתים הלקוח מתלבט מול מתחרה, לעתים המחיר הוא הבעייתי, ולעתים סתם ספקות. בהגיע סוף החודש, באפשרותנו להציע ללקוח מבצע איכותי וייחודי, ובכך להשלים את המחירה שהחלה ולא נסתיימה. על כן, העסק יכול לצאת בהודעת SMS שתניע לפעולה. לדוגמה, מבצע לרגל סוף החודש, כל ספרי הבישול והטיולים במבצע 1+1 מתנה. המבצע ללקוחות חדשים ולמצטרפים חדשים למועדון הלקוחות. תוקף המבצע עד ה-31/3/2017. לקבלת ההטבה התקשר אלינו 03-941-5550. כעת נעבור להדגמה. דבר ראשון, נכנסים למערכת, מקלידים את הטקסט, בוחרים את הרשימה הרצויה או לחילופין מדביקים את רשימת הטלפונים אליהם אנחנו רוצים לשלוח, שולחים לעצמנו הודעת SMS לבדיקה, משבדקנו שהכל בסדר, שולחים את ההודעה לכלל הרשימה, שיהיה לכם המון בהצלחה. לקוחות אוהבים מתנות ובפרט בימים ואירועים מיוחדים. בסרטון הבא אדבר על שליחת הודעה לרגל יום הולדת ויום נישואין. יש למה לצפות.